מגיע ויינברג, מעביר כדור מצוין לאלישע עזרא. אלישע עזרא פשוט מסתנן, קולע וסוחט גם את העבר. אלישע עזרא, מספר 9, כל הזמן מתרגש, כל הזמן נרגש. בוא נראה איך הוא פורץ כאן לבד. הוא היה חסר ליפו בסוף המחצית הראשונה, כאשר המאמן החליף אותו. ככה היית עושה פיתות, ככה עושים פיתות בתימן? לא. איך היו עושים? בטבול. ככה. באמת, מה אתה חושבת, אני שחקת? ובישראל גם היית עושה? עשיתי גם בישראל. מתי הפסקת עם זה? מתי שלא היה חם לנו פה. פעם היה לי שריפה בטבול. נשרף השריף. יותר לא עשיתי. אמרתי לו שריף. פה יותר נוח. בבית, בלי אבק, בלי חום. בתימן היה בתוך הבית הטבול, לא בחוץ. יופי! נכין? כן, כמו אבא שלי. היה לא הרבה, זה לא כמו בארץ, לא. איך היו מתייחסים אליהם שם? כמו היום? מה, מטפלים בהם? אין שום דבר. לא? מטפלים בהם איך ש... לפי מה שיכולים לעשות שם בחוץ לארץ. עושים. לכל מקום יש מה לעשות. אפילו שבן אדם שבר את היד, עושים יריעה פה ויריעה פה, גושרים, ויש מן אלוהים בא, הוא מתרפא. הבטן פתחו אותו, מכניסים חריש, חיטה, מבשלים אותו, מכניסים בפנים, וזה מתרפא. יש הרבה, שמענו, לא ראינו, רק שמענו. איך הגבת שגילית שאבא שלי כאילו... חולה. כן, חולה. קיבל חום? היה בערב שבת, קיבל חום, 40 חום. והסבא שיהיה בריא קם, אני הייתי בחודש 9 בהריוני, עם אמא שלה. בצדק. ואני ראיתי את הילד רועד במיטה, לא פה, אלא בבית של עמי. ואמרתי לו, הילד מרגיש לא טוב, תסתכל, הוא לקח אותו, מרח אותו עם פיפי. חשבנו שזה הרעה, זה נגד. שבערב היה הולך מפה לשם, הלך. ובבוקר יש לו 40 חום, לא ידענו ממה. חיכינו עד שהרופא באה. באה אחת רופא ורופא, אני לא שוכחת. זה אומר כן וזה אומר לא, וזה אומר כן וזה אומר לא, זה אומר יש לו שיתוק וזה אומר אין לו. טוב, בסוף, כל סוף הכניסו אותו למחלקה, כבר היה חדר יותר גדול מזה, כולו עם שיתוק ילדים. ואני עמדתי בפרוזדור עד בגור רופא, מבקשת מהרופא. דוקטור, אני מבקשת, אני רוצה לדעת מה יש לבן שלי. אתה מרגיש, תראה את המצב שלי, אני לא יכולה לבקר אותו. אז הוא אמר, לבן שלך יש לו שיתוק ילדים, אבל אנחנו נעשה מה אנחנו נוכל לעשות והשם יעזור. הלכתי הביתה ברוכה, למחרת היום חמישי, כל הבית צם. עמתי ועמי ואימא שלי, זכרונה בברכה כולם, ואבי והגיסות שלי, כולם שמו. לילד יהיה בריא. אין מה לעשות, זה קיבל שיתוק ילדים, יש לו ברירה, אין מה שיש. כמה טפלו בו. אני מרחתי אותו ב-120 פסח. הסיעו לי, רק בסהוב, לעשות לו מסאז'. זאת כבר נפטרה לא מזמן, חודש וחצי שלי. תעשי לו זה, אולי השרירים שלו יתחזקו, שום דבר לא. אני מחזיק אותו ביד, הוא מנשק אותו, והוא מרגיז אותי, טרק. בגיל 15, כשלמדנו לשחות, אני באותו זמן עברתי ניתוח. ואז המורה ספורט אמר לי, אל תדאג, ללמוד ספורט, אתה תלמד במרכז ספורט לנכים, ששם עושים את כל ענפי הספורט. ומאותו זמן אמרתי שאני שווה משהו ושאני יכול כן לעשות משהו בספורט. הייתי אלוף הארץ למרתונים 8 שנים רצוף, עד שהשתעממתי. הייתי מדורג בטניס שדה, מקום רביעי. סייף הייתי אלוף הארץ, ייצגתי את המדינה באולימפיאדה.
כדורסל. שיחקנו בנבחרת והצגנו בכמה משחקים בינלאומיים, בטורנירים בינלאומיים. אבא שלי שנפטר, אני זוכרת כאילו היום, שבוע ימים לפני שהוא נפטר, הוא אמר אני אמות השבוע הבא. הבנת? אז באותו יום, יום חמישי, אבא שלי היה חולה ונפטר. הוא אמר לאמא שלי ביום חמישי, את בהריונך בחודש תשיעי, עוד שבועיים תלדי ויש לך בן בבטן. אבל אם את רוצה שהוא יחיה, אל תקראי לו בשמו. אז אמא שלי, זכרונה מברכה, אמרה, אני אקרא בשמך, אבל הוא ימות למחרת. היא אוהבת את השם של אבא. איזה שם? אלישע. אז אח שלי נשאר 4 חודשים ונפטר. אני חיכיתי לאחים שלי יקראו בשם אבא, אף אחד לא קרא בשם אבא. ואת החלטת אז אני החלטתי לקרות בשם אבא. זה לא בשביל השם. נכון, אלישע, הוא עוסק בספורט, נכון? אז איך הגבת על זה, שהוא דווקא עוסק הוא למד לעצמו, לא אמרתי לו כלום. אבל הוא מן עצמו למד והלך לכל מקום לעצמו. לא, אני לא אמרתי לו שום דבר. את ראית אותו עוסק בספורט? לא. למה לא ראית? לא ראיתי אותו. פעם, היה לי טלוויזיה ואני לא אוהבת את זה. לא, הלכת למשחקים שלו? לא הלכת, נכון? לא, בשביל מה. יש לו ילדים ילכו, ואישה, אמא לא צריכה. שיעור בריאה, וזהו, אני אגיד לך. איפה זה? בבית ספר. זה בית ספר, אני זוכר. מאבא שלי כאן. זה בטח בירקון. אבא שלי רציני כאן, אוי. תראה, ראית? של מי זה? מי זאת? זה אמא שלי, לא? לא. נראה לי זאת, לא, יוכבת, לא? ויאללה. הנה. בשביל הספורט ויתרתי על המון דברים. הספורט גם נתן לי המון דברים. נתן לי אמביציה להמשיך. אימון היינו גומרים כמו בניקוי ראש. גמרת אימון, כל העולם חדש בשבילך. חלום. ללמד ילדים נכים, לעשות ספורט נכים. מי שלא מכיר את הספורט הזה, אז הוא לא יודע מה זה.